היי חבר'ה, כאן תומר מויסנס. בהמשך להבטחה שלי מההרצאה האחרונה במכללת סומו ללימודי שיווק ופרסום במדיה החברתית, אני מעלה את הסרטון הזה שילמד אתכם כיצד ליצור לעצמכם תחרות תמונות בדף המעריצים. אנחנו נשתמש בתחרות הזו באפליקציית VPIC שלנו. האפליקציה הזו היא נמצאת בדף של VTools, כמו כל שאר האפליקציות. לפני זה אנחנו נצטרך להכין כמה דברים. מה שאני הכנתי זה תיקייה. יש בתיקייה הזאת דף פרלייק. אני השתמש לצורך העניין בתמונות מתחרות שלנו ל-MSN, שהייתה לא מזמן. אז זה דף פרלייק, זה רוחב 520 פיקסל, על כמה שתרצו. לוגו קטן שלכם, ותמונה לכותרת, שהיא גם כן ברוחב של 520 פיקסל, על איזה גובה שתרצו. אני ממליץ לכם לעשות בסביבות 300-320, אולי אפילו 280 את הגובה. פיקסל כמובן. חוץ מזה אני הכנתי לי דף עם קצת טקסטים, עם כותרת פרסום, טקסט שיתוף, טקסט הזמנת חברים, הוראות, שימוש וצבע רקע. צבע רקע זה בעצם צבע שנדגמתי מפה, מהתחתית, שתכף אנחנו נראה למה הוא ישתמש, במה נשתמש בו. בואו נתחיל, הולכים לדף VTools כמו תמיד, ואנחנו יורדים ל-VPIC, לאפליקציה, ל-Application Profile. Go to App, ואנחנו נבחר את הדף אליו נרצה להתקין את התחרות. אני אבחר את הדף VTools Demo בשביל ההדגמה, ו-Add VPIC, Picture Contest, Tab Application. והתווספה לנו התחרות הלשונית. אנחנו נמלא פרטים, אני אבחר בשפה העברית לקיים את התחרות שלי. באימייל אני אתן את האימייל שלי. אישור אוטומטי לתמונות ואישור לתנאים של האפליקציה. וקונפר. טוב, הגענו לטאב הזה. בתוך הטאב הזה בעצם אנחנו, יש לנו כמה אופציות. אתם מקבלים התנסות לשלושה ימים באפליקציה. לא לחשוש, כל עוד לא עשיתם, כל עוד לא רכשתם רישיון שימוש, כלומר הפעלתם את התחרות, המשתמשים, שאר המשתמשים שהם לא מנהלים בדף, יראו הודעה של under construction, הם לא יוכלו לראות את התחרות, עד שלא השקתם אותה, הם לא יוכלו בעצם לראות מה קורה פה. אני אלך לפאנל הניהול ואני אתחיל לסדר את האפליקציה. פאנל ניהול, אני הולך לראשי ואני מתחיל להגדיר שפה עברית, סוף הרישיון זה התאריך שמופיע לי, או תאריך ספציפי לסיים את התחרות, פה אני קובע מתי יסיים את התחרות, מתי שמסתיים לנו רישיון, או תאריך שהגדרנו מראש, או עכשיו אם אתם מחליטים שאתם רוצים לסיים את התחרות ברגע זה. עמוד מקדים ללייק, יש לנו פה מצב, האם הוא פעיל או האם הוא לא פעיל, כלומר, האם גולשים שהם עדיין לא חברים בדף, יהיו חייבים לעשות לייק כדי להיכנס לתחרות, אני פה אגדיר כמובן פעיל כדי לצבור לייקים בדף, ואני אלך ואני אבחר את התמונה שיצרנו מקודם. הגדרת תמונת כותרת, שזו בעצם התמונה הזו שמופיעה כאן. אני בוחר את התמונה. עכשיו, בהקלקה על התמונה, הוא שואל אותי לאן אתה רוצה שיעברו הגולשים. אני מכניס את הכתובת הבאה, שזה דף הבית של MSN. סליחה.
למה לא להעתיק את כל הכתובת? נבדוק. בסדר גמור. אני בוחר קובץ לוגו שיופיע, שגם מופיע בתחרות, ואת התנאים שהכנתי מראש ב-PDF. תנאי התחרות, אני מעלה את התקנון שלנו. צבע רקע, זה הצבע שדגמתי מקודם, שמיד תראו למה אנחנו צריכים את זה. אני מעתיק אחרי שדגמתי, זה אתם תקבלו מה מהצבע הגרפי שלכם, או אם אתם מעצבים לבד, מאוד פשוט לראות את הצבע בכל תוכנת עריכה של תמונות. אני מכניס פה את הצבע ולוחץ Enter. ו-Enter. עכשיו כאן יש לי רשימת פעולות. טאב נחיתה, מה אני רוצה שירו, את המשתמשים המובילים או החדשים? אני בוחר מובילים. אישור תמונה אוטומטי. כן, כלומר התמונות לא יגיעו אליי לפאנל הניהול תחת פה, ממתינות לאישור, הם לא יופיעו, אוטומטית הם יתפרסמו. אישור העלאת תמונות, האם אני מאשר למשתמשים להעלות תמונות עדיין? כן, אני מאשר להם. מערכת תגובות לדף ראשי, אני לצורך העניין אבטל כרגע, אלא אם כן אני רוצה שיכתבו תגובות. מערכת תגובות על כל תמונה, אני אאפשר. אישור תקנון בעלת תמונה, אני דורש. כלומר, המשתמשים יהיו חייבים לאשר את התקנון של התחרות בשביל להעלות את התמונה שלהם. ואני לוחץ שמור. וכפי שאתם רואים, התמונה כבר עלתה פרה-לייק, אני חייב לעשות לייק לדף בשביל לראות את התוכן. לחצתי לייק, ועכשיו נחשף בתוכן. כפי שאתם רואים, התמונת כותרת עלתה, והצבע שעמדתי לכם לדגום כצבע רקע בעצם ממשיך את אותה תמונה. אצלכם בלי פאנל הניהול שנצפה כמשתמש, זה יראה יותר מסודר בלי הקטע הזה. נלך להגדרות טקסטים, זה בעצם הקופירייטינג של שיתוף התמונות. כותרת לפרסום האפליקציה, הכנתי מראש. כותרת שיתוף, אני אעשה זהה. טקסט שיתוף, כלומר, כשהמשתמשים ישתפו את התמונה על הקיר שלהם, מה החברים יראו בקובי הטקסט. וטקסט להזמנת חברים, דרך כפתור הזמן חבר להצביע לתמונה שלך, זה ההודעה שהחברים יקבלו לתיבה הפרטית. הוראות שימוש על התחרות. שמתי את ההוראות. לחצתי שמור. והטקסטים מסודרים. תחת מידע וגיבוי, אתם תוכלו לראות כמה תמונות אישרתם סך הכל, כמה תמונות לא אישרתם, סך הכל משתתפים בתחרות, סך הכל הצבעות שנעשו בכל האפליקציה, ותאריך סיום הרישיון. יש לכם כאן כפתור הורד גיבוי. כלומר, אם אתם תרצו להוריד גיבוי לצרכים משפטיים כלשהם כשאתם מסיים תחרות, או אם אתם רוצים סתם לשמור את כל המידע, אתם לוחצים פה, והכל ירד לכם כעותק למחשב, ומאפסים את התחרות כדי שתוכלו לעשות תחרות תמונות אחרת חדשה על נושא אחר. כשאני אלחץ חזור, אנחנו נחזור לתחרות. עכשיו אני אלחץ על אוספת תמונה. סליחה, קודם זה צפה כמשתמש. ועכשיו אני רואה כיצד המשתמשים רואים את התחרות. אני אלך להוסיף תמונה. אני אבחר קובץ. טקסט תיאור, ובלחיצה פה המשתמשים בעצם יעברו לראות את התנאים של התחרות במסמך PDF שהעלינו.
אני אסמן V שאני מאשר את התנאים, ואני עושה שמור. והתמונה שלי עלתה, התמונה הראשונה בתחרות. אני יכול להצביע על התמונה. אני יכול להוריד את ההצבעה, או להצביע עוד פעם. כאן אני רואה כמה סך הכל תמונות, כמה סך הכל הצבעות. כשאני לחץ שתף תמונה, יופיע הטקסט שהכנסנו מקודם, טקסט הכותרת, השיתוף, תמונה קטנה, זה מה שאני אשתף על הוול. וכשאזמין חברים, יופיע לי הטקסט הזמנת החברים, ואיתנו כל החברים. אנחנו לא נמתין עכשיו, טוב, ניתנו כבר חברים, אני בוחר איזה חברים אני רוצה לשלוח להם, ועושה send request. כרגע לא נשלח, כמובן אני יכול להגיב על כל תמונה. הלוגו שלנו שאוספנו מקודם, תנאי התחרות, דיווח על תקלות, וזהו סך הכל. חזרה אחורה, אם אני אלחץ חזור, אני אגיע חזרה לתפריט התמונות. אני יכול להוסיף עוד תמונות נוספות. ויש לי אופציה לדפדף גם בין התמונות שמשתמשים העלו. כמובן שיש הרבה תמונות, נוכל לדפדף בכולם, יהיה כפתור קדימה ואחורה גם. זהו, זה התחרות, תחרות שלי באוויר, תחרות שלי רצה. אתם יכולים כאן בכפתור על View Packages, שוב פעם, זה אזור שאך ורק אתם רואים, מנהלי הדף, המשתמשים לא רואים את זה. תלחצו על צפה בחבילות שימוש. סטודנטים של מכללת סומו ללימודי מדיה חברתית, כל סטודנט מקבל רישיון שימוש לחודש בשווי $50 חינם להפעלת תחרות בדף המעריצים שלו. יש מספר חבילות, 3 חודשים עולה $120, חצי שנה עולה $180, אתם יכולים לרכוש בכל עת באמצעות חשבון הפייפל שלכם חבילות שימוש. ברגע שרכשתם חבילה, התחרות שלכם פעילה והיא באוויר. אז זהו, אני עכשיו אעבור רק ל-MSN להראות לכם את התחרות שהייתה שם. שרצה לייב. לא הדמו. טוב, אז זו התחרות. כפי שאתם רואים, בתור מנהל אני יכול למחוק, אני יכול להשעות תמונות, אני יכול לאשר אותן חזרה. תחת ממתינות לאישור יופיע לי תמונות שעוד לא אישרתי, שביטלתי. וזהו, זו התחרות שהייתה. התחרות הביאה, אם אני לא טועה, בסביבות ה 7,000 או 8,000 מועדים חדשים לדף. כל תמונה ניתן להיכנס ולדפדף ולהצביע. מופיע לי שההודעה הסתיימה כבר, שהתחרות הסתיימה, סליחה. זהו, אפליקציה מסודרת, סופר מקצועית, נראית נהדר, עובדת נפלא. בכמה לחיצות עכבר, הפעלתם לכם תחרות תמונות בדף המעריצים, אחלה פעילות לייצר אינגייג'מנט, כיפי מדי פעם עם מעריצי הדף שלכם. זהו חבר'ה, תעשו חיים, תתחדשו ושאלות או ב-V-Tools או בקבוצת בדף V-Sense, או בקבוצות מכלל צור. ביי ביי.